ניר, אתה שומע? נו. אהלן ג'מה, הנה אני מספר לחבר שלי ניר, איזה בדיחה טובה. איזה קורדי אחד בא לעמיגור, לקבל דירה בחינם. אז הפקיד אומר, תשמע, בשביל לקבל דירה אתה צריך לרשום לי קורות חיים. ואני אבדוק את הקורות חיים שלך ונחליט. הקורדי לקח דף נייר ורשם, רשם, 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 איזה 20 דקות רק רושם את כל הצרות שלו ומה הוא וכמה סבל. נתן את זה לפקיד, הפקיד קורא, הוא אומר, תשמע, לפני שאני חותם, אני חייב להקריא לך כדי שגם אתה תחתום, ואז אני אעביר את זה לוועדה. אז הפקיד מתחיל לקרוא לו שהוא היה ככה וככה סבל, וככה פה סבל, וככה פה סבל, פתאום הקורדי מתחיל לבכות, לבכות, הוא אומר לו, לא, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, רק עכשיו אני מבין כמה סבלתי בחיים שלי. חבר'ה, שיהיה רק בשמחות, עם ישראל חי, קיים ובועט, אני וניר, הגבר, עליו יפור עבר.